כשמסתובבים בסדרות רואים הרס, חורבן וריק. באוויר יש ריח של אשן, וברחובות אזעקות מחרישות אוזניים כמעט מכל פינה. אני נמצא פה בסיבוב בדרום, בהרבה מאוד אתרים ומקומות. יש פה כאב, יש פה גם המון עוצמה, ואנחנו ממשיכים קדימה. שאלה אחת, לגבי כל הנעדרים והחטופים. מוקדם לדעת, אני כן יכול להגיד לכם שהממשלה הקימה גם מנהלות אזרחיות, גם מנהלות צבאיות. כמובן שאנחנו צריכים לעמוד בקשר עם המשפחות, אני יודע שזה לוקח זמן, אני יודע שהמציאות היא קשה ובלתי ניתנת לתיאור. אנחנו נשקיע את כל המאמץ שאפשר בכל ערוץ שאפשרי, מבצעי או מודיעיני, מבצעי, אסטרטגי ומדיני, ואני מקווה להביא את זה לפתרון. אין כמעט אזור בעיר בלי זכר של קרבות, ירי או רקטות שהתפוצצו כאן בימים האחרונים. כ-30 אלף תושבים חיים בסדרות. רובם לא כאן. עיר רפאים. מה אתה עושה כל היום? אללה, רק בבית. למה המשטרה אומרים אסור, נסבב בחוץ. כולם עזבו? כן. כן, הרבה אנשים הלכו לאילת. לא פה עכשיו. אין אנשים עכשיו. ואתה? למה לא הלכת? לא, אני רגיל, לא מחפת. מה? לא מחפת, רגיל. אתה לא מפחד? לא. למה? מה נעשה? יש אלהים. מה, מה? אלהים ישמר אותנו. ברחובות יש בעיקר חיילים, שוטרים, תקשורת. מי שנשאר מסתגר. מה יש לחפש בחוץ? כל כמה זמן צבע אדום, ואין חנות אחת פתוחה גם ביום חול. אתה בסדר? בחלק מהמקומות רואים שהיציאה הייתה חפוזה. ירקות עוד נשארו על הדוכנים בשוק, מכוניות נטושות, ותושבים שמגיעים היום לאסוף את מה שהשאירו מאחור. באנו לאסוף כמה דברים מהבית שיהיה לנו, כי חשבנו שזה כזה כמו תמיד, יום יומיים, אנחנו לא פה וחוזרים. הבנו שזה קצת יותר ושזה יהיה קצת יותר, אז באנו לקחת דברים מהבית. מקווה לימים טובים יותר. שתי בנותיי גרות פה, ורציתי לחלץ אותם לאחור. הגיבורה חילצה את עצמה עם בעלה. עכשיו באנו רק לקחת דברים אישיים, כי אנחנו לא יודעים לאיזה פרק זמן הם יהיו פה, וחוזרים הביתה, יחסית למרחב המוגן, אבל אין מוגן בארץ כרגע לפחות. ואני תושבת חדשה בסדרות, אני פה שנה וחצי, ואני באתי לפה כי שמחתי על הצבא, על הממשלה, ובגלל שהייתי חלק מהמערכת בזמן הצבא, באמת ידעתי שיש על מי לסמוך. אני רק באמת מקווה שהמצב הזה יעבור ו... שיהיה לנו לאן לחזור, ושאני לא אפחד ללכת ברחוב, שאני לא אצטרך להסתכל אחורה. מי שלא מפסיקים להגיע, הם מתנדבים מכל מקום בארץ. אין בית מרקחת אחת פתוחה בכל העיר סדרות. כן. המתנדבים נאלצים לנסוע לבתים של אנשים שנזקקים לתרופות, לקחת את כרטיסי קופת החולים שלהם, לנסוע לקריית גת, לסניף פתוח, לקנות שם את התרופות ולהחזיר לכאן ולחלק לבתים. אני חושב שזה אבסורד של סופר פארם, יש סניפים בכל הארץ, והסניף היחיד שלה פה החליטה לסגור אותו במצב הזה. באתי להתנדב, החל מיום שלישי אני כאן בעיר, מחלק אוכל, עושה כל מה שצריך. נשארו אנשים ומסוגרים בבתים, הרבה מאוד מפחדים לצאת, ממש. אפילו כשאנחנו מגיעים לבית, הם מפחדים לפתוח את הדלת. פשוט פחד, פחד בעיניים. אז אנחנו מדברים איתם בטלפון קודם, מבקשים, מודיעים להם שאנחנו באים, ואחרי זה גם אנחנו מזדהים ונכנסים ונותנים אוכל, ונמצאים שם כמה דקות טובות כדי לדבר איתם, פשוט להיפגש ולדבר. אני חושב שזה עושה להם טוב.
גדי לוקח אותנו לתוך מתחם הגנים כדי להראות לנו משהו. זה כלב שאני לא יודע את שמו, היום מצאנו אותו. הוא היה באתר נפילה, מהבוקר, ממש היה קרוב, הוא מבועל ומפוחד. פשוט לקחתי אותו, הבאתי אותו לכאן, יצרתי קשר עם צוות שמחלץ כלבים, והם עוד מעט יבואו לקחת אותו. עכשיו צריך למצוא את הבעלים. מרוב מתנדבים, שלחו כמה צוותים לאסוף את הכלב. מאיפה באת? מחילוץ אחר בסדרות. אז למה שלחו אותנו לקחת הכלב? לא יודע. הנה, הגיע עוד מישהו מחילוץ אחר. הם שלחו אותנו. אמרתי להם שאני הולכת לגדי. קרי, כל בסדר, אנחנו רוצים לראות חילוץ אחד של הכלב קטן, יש לכם קריאה אחרת? יש לנו עוד קריאה? אתם בסדר עם הכלב? יש לכם... יש, הכל. איך קוראים לה? של מי? פינוי של עיר שלמה הסתיים בקרוב. למרות זאת לא מעט יישארו. כאלה שלא רוצים או לא יכולים לעזוב. הם יצטרכו עזרה. גם הרס ישוקם לאט, תחנת המשטרה הרוסה, הרחובות עם שרידי הרקטות. אבל מה שהכי חשוב לשקם זה את הביטחון שעבד כאן לכולם.